כשהם נכנסים לתוך האפלה של מערת צלעי הגיר, תושבי הכפר יאן בנג'ינג מנסים נואשות לשרוד, לא מפחד לאבד את דרכם בתוך המערה, אלא בגלל הבצורת הנוראה מחוץ למערה. מחוז פנג הואנג בחבל הונן שבסין, שם ממוקם הכפר שרוב תושביו שייכים למיעוט המיאו, סובל כבר יותר מחודש מבצורת קשה. לפי התקשורת הנשלטת על ידי המדינה, לפחות 25 אלף איש מתקשים למצוא מי שתייה נקיים. בכפר יש רק באר אחת, ובימים רגילים היא יכולה לספק מים ליותר מ-800 איש, אך בדומה לאדמה גם היא יבשה. ראש מועצת הכפר, וו שאנג הונג, מוביל את תושבי הכפר למרחק של 3 קילומטרים למערת אבן גיר, ולאחר מכן יורד איתם לעומק של קילומטר אחד. אך אפילו הניסיון הנואש האחרון הזה לישועה יהיה קצר מועד, אלא אם כן ירדו גשמים נוספים. ברוב האזורים בסין סובלים מבצורת בחודשים האחרונים, ואין סימנים לגשמים בעתיד הקרוב.